שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, ואתם מוזמנים להיות מנויים שלנו ביוטיוב. אנחנו נודה לכם על כך מאוד, ושלום לך ברל קרומבי, אורחנו. שלום, שלום. אפילו שאתה לחוץ בזמן, יש לך עול ענק על הראש, תכף נדבר על זה, דקה קלה, פרסומת. פרסומת זה דבר חשוב, צריך פרנוסה, וגם אתה תהיה שותף, בבקשה. חשוב ביותר. פרסומת אחת. מחפשים פעילויות אקסטרים מגוונות בחיק הטבע? טיולי ג'יפים, סנפלינג וגלישה ממצוקים, אתגריות וחוויה מלאת אדרנלין ונופי פרא עוצרי נשימה. ובכל רחבי הארץ, ליאור פעילות אתגרית. להזמנות לחצו כאן מתחת לנגן. שלום לך שוב ברל קרומבי, אתה בין המארגנים, אם לא המארגן הראשי, צריך לומר, של הפגנת המיליון, אבל הפעם בתל אביב. יש לי סדרת שאלות, ואתה לחוץ בזמן, נודעת לי, יאללה בוא נחוץ מהר. אחד, למה תל אביב ולא לירושלים? בפעם הקודמת זה בירושלים. קודם כל, יש סיבה טכנית, פרקטית, יותר קל לאנשים להגיע לתל אביב, ככה מסתבר. בתל אביב יש רכבות כל הזמן. כשבן אדם מבאר שבע צריך להגיע לירושלים ברכבת, הוא צריך לנסוע לתל אביב, להחליף רכבת ואז לעלות לירושלים. אבל בתל אביב הוא יורד מהרכבת, ויש לו תחנה ממש קרובה לקפלן, והנה הוא מגיע במרחק של 5 דקות הליכה. ודבר שני, אנשים מהמרכז ביקשו את הרכבת ההפגנה דווקא בתל אביב, שיהיה להם קרוב יותר, וככה החלטנו הפעם לקיים את זה בתל אביב. יש פה אמירה גם כן חשובה, שאנחנו בעצם מנגישים את ההגעה לאנשים, וגם אמירה ערכית, אני חושב, תל אביב היא לא העיר של השמאלנים, וירושלים העיר של הימנים. טוב, Welcome to תל אביב, יפה מאוד. עכשיו תגיד לי, מה אתם רוצים בהפגנה הזאת? רגע, אתה יודע מה, תן לי דקה, עוד תוספת, רגע, קרומבי. זו הפגנה בעד, זו הפגנה נגד, תסביר לי מה. קודם כל, אנחנו תמיד בעד, אנחנו לא נגד אף אחד. אנחנו בעד מדינת ישראל, בעד אהבת ישראל, בעד אחדות ישראל. אנחנו קראנו לזה עצרת האחדות, כי אנחנו בעד כל יהודי, ואנחנו בעד חיבור רחב ככל שאפשר, עם כל עם ישראל, גם עם אלה שהחליטו היום להיות צופי הסמים, ולפגוע בלכידות החברתית, ולפגוע בצהל. אנחנו אוהבים אותם, הם אחים שלנו, אבל אנחנו רוצים את מדינת ישראל. אנחנו רוצים את הביטחון של מדינת ישראל, אנחנו רוצים את הזהות היהודית של מדינת ישראל, אנחנו רוצים להילחם למען תיקון מערכת המשפט, לריסון האקטיביזם השיפוטי שפגע בצהל, שפגע בזהות היהודית, שפגע בהתיישבות, שפגע בכלכלה, שפגע בחוסנה של מדינת ישראל. אני חושב שהיום יש הסכמה, קונצנזוס מאוד מאוד רחב בציבור הישראלי, שלמען צהל, למען ביטחון ישראל, חייבים לתקן את האקטיביזם השיפוטי. אנחנו דורשים לא רק את העברת צמצום עילת הסבירות, שזה באמת איזשהו תופין בתור תחילה של רפורמה במערכת המשפט, אלא להעביר את כל תיקון מערכת המשפט, כפי שהובטח לציבור הישראלי ערב הבחירות. מה אתה עונה לאלה האומרים, נקרא לזה הם מהצד, הם לא שייכים לפה, לא שייכים למחנה הזה, אבל מתבוננים ואומרים, שמע, הקרע בחברה הישראלית נורא. מה אתה אומר שצריך לעשות, או מה אתה בעצמך עושה על מנת לאחות את הקרע? קודם כל, הקרע באמת נורא, ואני כל הזמן קורא לאלה שקראו את אותו קרע, כן? ומתחו את החבל, והחליטו לשרוף פה את הבית המשותף ואת הבית הלאומי, ערב תשעה באב, זה זמן לדבר על זה, והחליטו להפר את החוק, והחליטו לחסום את הילון כל שני וחמישי, והחליטו לקרוא לאנשים לא להתגייס לצהל ולפרק את שארית האתוס הישראלי, וסרבנות, כמו שאנחנו רואים היום, תופעה מאוד מאוד כואבת, אני קורא להם לעצור, אני קורא להם לעצור לפני תאום, לשבת ולדבר. אנחנו תמכנו בהידברות, אנחנו תמכנו בשיחות בבית הנשיא, בהפגנה הקודמת, מעל 600 אלף איש השתתפו, ואני אמרתי להם, קראתי שם, כן, בנאום שלי, להסכמה רחבה, להידברות רחבה ככל האפשר. תמכנו בשיחות בבית הנשיא, אני גם אגיד לך יותר מזה, אליעזר. כשהייתה כל הזמן שהיו השיחות בבית הנשיא, כן? כשהייתה את אותה פגישה יומית בבית הנשיא, ואנשים ישבו שם ודיברו, אוקיי, שהיה את אותו ניסיון לדברות, אנחנו לא עשינו שום פעילות.
לא עשינו אז הפגנות, גם כשרצינו לעשות הפגנה לחזק את הקואליציה, אוקיי, בבית הנשיא, ביטלנו אותה בסופו של דבר, כי אמרנו, אנחנו לא רוצים לפגוע בניסיון ההידברות, אנחנו מושיטים יד לצד השני, לצערי הרב, בצד השני אין אף אחד שמסוגל לקחת מנהיגות, מה שקרה זה שבנימין נתניהו, המנהיג היחידי שקם ואמר, אני מוכן להסכמה רחבה, אני מוכן לצמצם את הרפורמה וללכת לרפורמה מאוד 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 רזה בשביל האחדות, אבל משהו חייבים להעביר, כי אם לא נעביר את זה, זו פגיעה באחדות, זו פגיעה האחדות החברתית, רק העברת הרפורמה ותיקון האקטיביזם השיפוטי וההדרה של אוכלוסיות כל כך רחבות מבית המשפט העליון, יכול להביא לריפוי הפצע בעם. טוב, אני חושב שנפלה איזושהי טעות קלה בדבריך, שמן הסתם לא התכוונת לה. אתה אמרת בדבריך שהם קוראים לאי התגייסות לצהל. נדמה לי, תקן אותי אם אני טועה, שאני לא שמעתי. אני על כל פנים ודאי לא שמעתי קריאה לא להתגייס לצבא. כן, אנחנו שומעים את הקריאות לסרבנות. אי שירות, אי הליכה למילואים, כן, לא אי התגייסות לסדיר, נכון, אתה מדייק פה? ברלי, יש הבדל בין השניים, נכון? א', הם אומרים גם כן שהאנשים שלנו לא התגייסו חד משמעית, וגם המחזורים שלא התגייסו. אני חושב שהיום זה איום פחות ממשי על הצבא, כי רוב המחזורים שמתגייסים בטח ליחידות הקרביות, מגיעים מהפריפריה, מגיעים מהציונות הדתית, מההתנחלויות, מההתיישבות, אז זה פחות איום, כן? אבל הם מדברים על זה גם כן, ודבר שני, הם אומרים לא להתגייס למילואים, הם אומרים לא להתייצב לשירות, הם אומרים לא להתייצב לטייסים, כן, לא להתייצב... ברלה, איך יוצאים מהמשבר הזה שהנושא הזה של הסרבנות, הוא נראה לי מועקה נוראית ואיום גדול של ממש, איך יוצאים מזה? קודם כל, מעבירים את עילת הסבירות, לא נכנעים לאלימות, לא נכנעים לסרבנות, לא נכנעים למי שרוצים לשרוף את הבית המשותף ולשורפי האסמים, אלא הולכים למה שהוא נמצא באמת בלב ליבו של הקונצנזוס, שזה תיקון מערכת המשפט, ובטח צמצום עילת הסבירות, שהרי גם יאיר לפיד התבטא על זה, שחייבים לצמצם את עילת הסבירות, אפילו לבטל, גדעון סער זה היה במצע שלו, בצורה אפילו הרבה יותר קיצונית, ממה שמציע עם יריב לוין, ובטח מתן כהנה, ושרן השכל ושאר אותם אנשים שהיו מתנגדים לזה רק בגלל פוזיציה, ואני אומר לאופוזיציה, תנהגו כאופוזיציה אחראית, ואל תנהגו מתוך פוזיציה. לא יכול להיות שצמצמנו את הרפורמה, מיתנו לגמרי צמצום עילת הסבירות, העברנו רק חוק אחד, ועדיין אתם שורפים את המועדון, ואני אומר גם כן לחבריי בימין, יכול להיות שהגיעה השעה להגיד, אוקיי, אם הם שורפים את כל המדינה על צמצום עילת הסבירות, אז מה היה קורה אם היינו מבירים עכשיו גם כן יועמאשים, אנחנו במה לא אוכלים את הדגים המסריחים, כן? הרי אני לא רואה שמישהו במחאות של השמאל התחשב בזה שזה רק צמצום מילת הסבירות. אותה מחאה בדיוק היה קורה אם גם כן חוק היועמ"שים היה עובר, ויכול להיות גם כן הוועדה למינוי שופטים. אז יכול להיות שבסופו של דבר הריפוי יגיע מתוך מקום של כוח ושל עוצמה, שנגיד, אנחנו ממשלה השולטת, אנחנו מעבירים את כל מה שצריכים להעביר, ועכשיו תקבלו אתם את הכרעת הדין ותפסיקו לשרוף את המדינה. לפעמים אתה יודע שילד משתולל ומרביץ, לפעמים כשאתה בא ואתה מתחשב בו, אתה רק הופך אותו להיות הבריון השכונתי. להיכנע לאלימות במובן הזה, ולהיכנע לסרבנות ולבריונות, זה רק ללכת ולהגדיל את התיאבון שלהם, ואני חושב שעל זה גם אתה תסכים איתי. מי שרוצה להפסיק את הבריונות, צריך להפסיק להיכנע לה. כמה אתה צופה שיתלו חלק בהפגנה? אתם באמת צופים שיהיו מיליון משתתפים? אנחנו צופים שיגיעו מאות מיליונים. לפי מדדי הרחפן של ההפגנות של השמאל בקפלן, אז יהיו 4 מיליון משתתפים, כן? אם אנחנו נשתמש אצלהם, הרי כל מפגין סופרים אותו בערך 6 או 7 פעמים, כן? 30,000 שם זה 200,000, ואולי בסיע היה להם 60,000, והם אמרו 300,000, כן? אז אולי זה 10 פעמים כל מפגין. אבל אני צופה שתהיה נוכחות מכובדת, אני לא עוסק במספרים, אני עוסק במהות. מעל 2.5 מיליון אזרחים יצאו להצביע, רק לפני חצי שנה, ובחרו ממשלה לאומית, ממשלה ימנית, ממשלה שנאבקת על זהותה היהודית של המדינה, ממשלה שמתקנת את מערכת המשפט, למען ההתיישבות, למען חיילי צה"ל, למען מי אנחנו נלחמים, למען אותו חייל שבסוף מפחד לירות במחבל, וחייו נמצאים בסכנה בגלל הוראות פתיחה באש, איזה פצר או איזה יועמ"שית, כן, שהוא מפחד מלעמוד לדין במערכת משפט, לא נעים להגיד, חולה, יש לנו בישראל, לא יכול להיות שבמדינת ישראל נותנים לפלסטינים לבנות על אדמות
שנמצאים בשטחי C, כן, בניגוד להסכמי אוסלו, אבל כל פחון שכמה יהודים בונים, נערי גבעות, מיד כוחות צהל מגיעים להרוס אותם, בגלל אותה מערכת משפטית דרכונית. אנחנו נלחמים על המדינה היהודית שלנו, אנחנו נלחמים על ארץ ישראל, לעם ישראל, ואני חושב שזה המאבק עכשיו, ביום ראשון בערב, מי שאכפת לו מזהותה היהודית של המדינה, מי שאכפת לו מעתיד מדינת ישראל, צריך לבוא ולהתייצב בתל אביב בהפגנה הזאת. ברל, איפה ההפגנה? ההפגנה, כמו שאמרתי, ביום ראשון בשעה 6 בערב, ברחוב קפלן, כיכר רבין סגור לשיפוצים בגלל עבודות הרכבת, אז כל ההפגנות בתל אביב היום מתקיימות בקפלן, ברחוב קפלן בתל אביב, ואני קורא לציבור גם לבוא להשתתף וגם לתרום ולהיות שותפים במימון ההפגנה הזאת, כי בלי מימון, בלי יכולת מימון, אז לא נוכל להחזיק את הראש מעל המים. ההפגנה הזאת עולה המון המון כסף, כמו כל המערכה הזאת למען עתיד מדינת ישראל. אנחנו צריכים את העזרה, את השותפות, את התמיכה, את המימון של האנשים. תרומות זה לא רק לבניית בית כנסת או חסד, שזה דברים מאוד מאוד חשובים, זה גם כן למערכה כל כך חשובה על עתיד מדינת ישראל. מי שאוהב את המדינה צריך להיות שותף פה גם בממון וגם בנוכחות. אתה יודע מהו השם החדש של הכיכר, נאמר הכיכר, זו מין כיכר משונה, אבל מרחב, מרחב הדמוקרטיה, זה אומר לך משהו? כי הם השם קראו כיכר הדמוקרטיה, עיריית תל אביב? הם קראו לזה כיכר הדמוקרטיה על שם ההפגנות, ואני חושב שבדמוקרטיה אמיתית צריכים להיות שני צדדים, נכון? אז איך תהיה דמוקרטיה אם רק צד אחד? בר עליהם מבחינתי כמה שיותר, נו כן. בדיוק, אז כדי שזה באמת תהיה כיכר הדמוקרטיה, אז גם הימין צריך לבוא לשם ולהפגין, ועד רבה, אם הם טוענים שהם פלורליסטים, ושהם באמת פתוחים לשמוע דעות גם כן אחרות, אז אני מקווה שהם יקבלו אותנו באהבה בתל אביב, ואני בטוח גם כן שהם יקבלו אותנו באהבה בתל אביב, גם צריך להגיד, תל אביב עיר מאוד מאוד ימנית, יש בה מצביעי ליכוד רבים מאוד מאוד מאוד, אפשר לראות את זה גם בבחירות המונציפליות, גם בבחירות לכנסת, תל אביב היא לא עיר ששייכת רק לצד אחד למחנה השמאל. כן, אבל האם זו עיר מאוד ימנית? יש לי אי אלו ספקות בעניין הזה, אבל... יש בה ימנים רבים, מנדטים רבים של הימין. אני לא אמרתי שאין, אבל אני לא חושב שזו עיר ימנית מאוד, אתה יודע. תראה, כמו שאמרתי, קודם כל עשינו את ההפגנה בתל אביב, משיקולים פרקטיים, זה לא משנה, זה לא משנה שום דבר לו. מה זה משנה בינינו? אני חושב שיש פה גם כן אמירה חשובה. זה לא שאנחנו מבטרים על תל אביב, וזה לא שאני חושב שלהם אין מקום בירושלים, אני גם חושב שלהם יש מקום בירושלים. ירושלים היא עיר של כולם, וגם תל אביב. שמע, אני כדמוקרט, אם תשאל אותי, נהדר. כיכר דמוקרטיה, אני מסכים איתך לגמרי. כל מי שיש לו מה להגיד, שיבוא ויגיד בכיכר הזו, זה נהדר. בכלל, אני שמח מאוד שלכיכר הזו קראו כיכר הדמוקרטיה. היא מרחב, היא לא בדיוק כיכר. זהו. ברל קרומבי, אתה רוצה עוד משהו להגיד? הנה הזדמנות. אני רק רוצה להגיד לאנשים, תבואו ברכבת, תבואו ברכב פרטי, תבואו בתחבורה ציבורית, תבואו באוטובוסים מאוגנים, אם אין אוטובוסים, תארגנו את האוטובוסים, תבואו בכל דרך, אל תשבו בבית ותקטרו, זו הזדמנות להיאבק על עתיד מדינת ישראל, למען הדורות הבאים, למען הילדים, למען הנכדים שלנו, כדי שתהיה פה מדינה יהודית ודמוקרטית, למען חיילי צה"ל, שאנחנו כל כך אוהבים, תבואו יום ראשון ב-6 בערב בתל אביב. ברלה קרומבי, אני רשאי להכתיר אותך בתואר המארגן הראשי של ההפגנה, אני חושב שכן, נכון? אני לא אקשר לעצמי קשרים, אבל אם אתה קשרת, אז אני לא אכחיש. אתה לא מכחיש זאת, יפה מאוד. ברלה קרומבי, תודה רבה לך שהיית איתנו, שלום לך, ביי ביי, ואני אגיד לך, סוף שבוע, השיחה שלנו, תנוח בשבת, תצטרך הרבה כוח ואנרגיה בתחילת השבוע. נקווה. זהו זה. תודה. טוב. תודה רבה לך, ברלה קרומבי, תודה רבה לך, המארגן הראשי של ההפגנה ביום ראשון, תודה רבה לכם, גבירותיי ורבותיי, שהייתם איתנו, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.